בעצם זה שזו הפעם הראשונה שאנחנו האיראנים הצלחנו להפוך למשהו משמעותי בשיח הבינלאומי. כל זה התחיל כשהתחלנו בעצם בעצם את הפיתוח של הגרעין האיראני. אנחנו דיקטטורה, מה שישר מעמיד אותנו בעמדה חלשה יותר מול המערב, ואנחנו אומרות שבעצם הנשק האיראני הזה נותן לנו השלטון באיראן כוח, גם כוח פיזי וגם כוח במשא ומתן מול המערב. המכניזם הוא פשוט, אנחנו נמשיך להעיף את הגרעין האיראני, אנחנו רוצים להגיע לגרעין איראני, אבל גם אם לא נצליח בדרך, כל עוד אנחנו מפתחים אותו, אנחנו אומרים שזה טוב מאוד לשלטון באיראן. אני אדבר על שתי תקודות. ראשונה תהיה למה השלטון באיראן צריך ורוצה נשק גרעיני, והשנייה תהיה נקודת פתיחה יותר, טובה יותר במשא ומתן. אז הנקודה הראשונה, למה השלטון באיראן צריך נשק גרעיני? אנחנו אומרים שהשלטון שלנו הוא דיקטטורה, אנחנו נמצאים בנקודת פתיחה לא טובה, המערב שונא אותנו, רק רוסיה אולי מסתכלת, וזה גם בגלל שאנחנו בעצם דיקטטורה. אנחנו רוצים להיות שחקן בינלאומי משפיע, אנחנו רוצים להיות הנציג של העולם הערבי ולהשפיע, ושיהיה לנו עמדת כוח מול המערב. אנחנו אומרות שכל זה שהבאת הגרעין האיראני נותן לנו, גם אם זה לא יושג, אנחנו עדיין מעדיפים לפתח, כי זה מה שטוב לנו. למה? אנחנו חושבים שזה הדבר היחיד, הגרעין האיראני זה בכלל מה שהכניס אותנו לשיח הבינלאומי. התחילו להתייחס אלינו, לדעות שלנו, למה שאנחנו רוצים. בלי נשק גרעיני, אף אחד בכלל לא היה שם לב אלינו. דבר שני, נשק גרעיני זה דבר שיאיים על מדינות אחרות. בניגוד למאבק למשל, אחר, למערב יש יותר כוחות מאיתנו. זה לעומת זאת, הגרעין שם אותנו בעמדה עליונה על המערב, וגם בעמדה עליונה על מדינות ערביות. אז זה שם אותנו בעמדה שבה המערב צריך להסתכל עלינו, הוא חושש מאיתנו, ואנחנו בעמדה עליונה מעליו. דבר שלישי, הגרעין בעצם לקח, אנחנו כשלטון באיראן, אנחנו אומרים שהגרעין לקח פוקוס מדברים אחרים שהיו יכולים לעסוק באיראן, בגלל שאנחנו דיקטטורה שסוכלים אנשים, שאין צריכות אנשים, אנחנו אומרים שכל זה לא מתעסקים בזה. אנשים הולכים לבדוק מה קורה בישראל, אצלנו מתעסקים רק בגרעין, כלומר, זה נותן לנו כוח רב, סוף הנקודה הראשונה, אלא כן זו הבאה. אנחנו אומרים שזה בעצם מחזק אותנו מאוד. דבר רביעי, אנחנו אומרים שזה מחזק אותנו, הגרעין הזה, מול כל העולם הערבי. כי אנחנו בעצם המדינה, העם הערבי, כי אנחנו המדינה הערבית, שהיום עומדת כנציגה העליונה מול המערב. זאת שמתנגדת לו, זאת שלא מתפשרת מולו, זאת שעומדת איתנה. אנחנו אומרים שזה מחזק את המעמד שלנו גם כמדינה שולטת אזורית מבחינת מדינות הערביות. דבר חמישי, זה יוצר הרתעה. אף אחד לא רוצה להתעסק לנו בעניינים, להתערב לנו בדברים, כי אנחנו מהווים עליו איום מאוד גדול. גם אם רוצים, הם עדיין צריכים לעשות המון שיקולים, אנחנו בעמדה עליונה. מה זה אומר? זה אומר שהם צריכים לתת כמה שיותר לנו כדי בעצם שאנחנו נרצה לשתף איתם פעולה, כי היום אנחנו מהווים עליהם איום. אנחנו בעצם אומרים שמכל הסיבות האלה, איראן צריכה נשק גרעיני, ולכן כדאי לנו להמשיך ולפתח. זו בעצם, נשק גרעיני זו האלטרנטיבה היחידה שלנו היום עבורנו באיראן, כדי לבסס את המעמד שלנו כמעצמה אזורית, וכדי להוות איום שבגללו המערב לא יתערב לנו ולא יאיים עלינו. כל דרך אחרת, או שהיא לא קיימת, או שהיא דורשת מאמצים רבים אחרים וקשים, או שהיא פשוט נשיג בה פחות. אנחנו חושבים שעל ידי הגרעין האיראני נשיג כמה שיותר. בגלל שאנחנו דיקטטורה, ובעצם המערב היום כל הזמן אנחנו רואים שהוא מנצל מדינות ערביות, את מצרים, את קטאר, רואים שזו פעם ראשונה שמתייחסים אלינו איראן כבעלי כוח. זה מה שקורה, שיש לנו בעצם את הפיתוח הגרעיני, אנחנו רואים שאנחנו בעמדה עליונה. נשק גרעיני זה כוח, זו הפעם הראשונה שמדינה ערבית עומדת מול המערב ומול המדינות האחרות כנציגה עליונה וכזאת שמתנגדת. ולכן אנחנו רואים שמכל הסיבות האלה זה טוב לנו, כן עתיד. לא רק שאת מניחה שיתנו לו לפתח נשק גרעיני, אנחנו יודעים שאת יודע שלעולם להשתמש בזה, כי ברגע שהוא משתמש בזה נגמר הסיפור. נתי, גם אם הוא לא ישתמש בזה בסוף, אבל זה נותן לו בדרך את כל הכוח הזה, הופך אותו למעצמה הערבית הגדולה באזור, יוצר לו שליטה, הוא יכול להשיג דברים מול המערב, זה פרידה מבחינתנו, אנחנו מאוד שמחים וזה ממש מספיק לנו. הנקודה השנייה שלי, נקודה טובה פתיחה יותר במה. אנחנו אומרים שבלי נשק גרעיני, כמו שאמרתי לכם, איראן נמצאת בעמדה פחותה בעצם מהמערב. יש לה פחות כוחות, יש לה פחות מעמד, ובעצם אין לה משהו שיכול להעמיד אותה בעמדה גבוהה יותר מהמערב. ואנחנו רואים שמדינות ערביות
חרדיות רוצות להוות אלטרנטיבה למערב, רוצות להתעמת איתו, רוצות להכתיב דברים מסוימים. אנחנו רואים היום שהסנקציות לא עובדות, האם אנחנו ממשיכים, למרות הקושי, אנחנו ממשיכים לפתח את זה, כי זה טוב לנו, כשווה לנו לספוג אולי קצת פחות דברים, אבל רוסיה ממשיכה לקנות מאיתנו נפט וכל מיני דברים כאלה. אנחנו אומרים שכשהמערב רואה שהסנקציות לא עובדות, הוא מתייאש ודורש פחות. אנחנו יכולים לראות את זה למשל, להגביל את זה אפילו לעסקת שליט זו, אנחנו אומרים שזה נכון לכל מסע ומתן שבו לצד אחד יש יותר כוח. אנחנו רואים שבעניין של גלעד שליט, בהתחלה, לבסוף השיגו הרבה יותר, כיוון שבמשך המון המון שנים לא התייאשו, בסוף השיגו יותר. אז אם אנחנו רואים שהסנקציות לא עובדות ומתייאש פחות, אנחנו רואים שאנחנו משיגים בהחזקה הזאת, אנחנו בעצם משיגים יותר כפיף, נגיד כלכלי, וגם בעת שהעולם תופס אותנו. עכשיו, אנחנו רואים שככל שאתה מהווה איום גדול יותר, יש יותר רצון לעצור אותך, יש יותר רצון לבוא לידך. אבל בגלל שיש לך כוח עצום ומעניין, אנחנו רואים שיתנו לך יותר אפילו כדי שתפסיק קצת. אנחנו היום רואים שמוכנים לתת לנו עוד רק כדי שנפחית את ההשערה, ומוכנים לתת לנו המון הטבות, מוכנים לדבר איתנו, מתחננים אלינו, עושים כל מה שאנחנו רוצים בשביל שנעשיר פחות. אנחנו אומרים שאם נמשיך מהעמדה הזאת, אנחנו נשיג יותר. אנחנו נשיג יותר גם כמעצמה שתופסים אותנו, שלא מתפשרת מול המערב, שעומדת איתנה, זה יחזק אותנו בעולם הערבי, ויחזק אותנו גם מול המערב, כי אנחנו נשיג יותר. כל עוד אנחנו מעלים עליהם איום פיזי, ממשי, של גרעין איראני, אז בעצם אנחנו נוכל להשיג יותר במסע ומתן. כי כשאתה נכנס למסע ומתן עם היד מלאה, כשיש לך מירב כוח ושאתה מאיים ממשי,